טבלה מעניינת ביותר, משמעותית ביותר כפי שתראו, ומלמדת שהחנוכה, אם היינו עושים תשובה כמו שצריך, אז נזכה למשיח, לגאולה, ראינו את זה בטבלה קודמת, ונראה את זה גם בטבלה הזו. אם כן, פעם אחת בתורה מופיע משיח חנוכה. כן, בדרך הזאת, פעם אחת בתורה. נו, אם ככה רציתי לדעת, אולי זה גם מתייחס לשנה הזאת. כן, השנה הזאת יצאה בהגבלה, תשפ"א, שזה גם משמעותי. בכל זאת, נו, מלמד כנראה שעדיין הקורונה תעבוד עלינו עוד. כן, הקורונה עולם דילוג די גדול, אבל בכל זאת מופיע פה הקורונה, מלמעלה למטה. נו, כנראה שהקורונה, אומרים שבחנוכה יהיה סגר, נו, לא יהיה זמן מת לשבת בבית ולהתבונן טוב ולעשות תשובה, חשבון נפש. נו, מעניין, אבל גם הקורונה כנראה עדיין חיה. אבל מעניין ביותר שעוד פעם זה מופיע בנגע, צרת ממרת, כבר הרבה פעמים ראינו את הקשר בין הקורונה והצרת, צרת, כן? כפי שמר הזוהר, היום אין צרת, אבל יש את צר, ולא חסר צרות, לצרינו. אבל הכי חשוב בתשובה, כן? בתשובה, זה מה שצריך, כי בתשובה ישראל נגלים, כפי שאומר הרמב״ם, אין ישראלים נגלים לבי ישועה, הוא כבר הבטיח התורה של התשובה, נו, אולי זה הקורונה שתתחזק, ותביא זה חדשים, ואני יודע, סכנות של איראן לא חסר, איומים על ישראל, וכל זאת, כן, ומופיע פה תשובה פעמיים, תשובה, ותשובה כושמנה אותי, עוד איך אגב מעניין, ראי זה גם בטבלה הקודמת, אולי מרמד את הקשר לשמונה, מספר הקשור למשיח עם התשובה, ליומה. כן, יש פה תשובה, תשובה של שכל, תשובה של לב, והכי מעניין זה הפסוקים, דרך אגב מופיע גם אפרים, אולי מרמד משיח בן יוסף, והמעניין ביוצר גם שזה מופיע בקשר של המנורה במשכן, מנורת המאור, נרוצה, ידוע שחנוכה, כפי שכתוב בספרים, בעצם זה המשך של המנורה של המשכן, ידוע. יכול להיות לא יומן, מופיע פה מנורת המאור ונרוצה עם משיח חנוכה. נו, מה נעשה כדי שנזדה כבר לתשובה? רואים אנשים ככה, קשה להם להיפרד מהדרך החיים שלהם, חילולי השבת והדברים האחרים לצערנו, נו, אז צריך לחכות, בכל זאת, מה שהתורה אומרת לנו, לעשות תשובה, אבל איזה תשובה? כל המצווה שאנו לכם מצווך היום, תשמרו לעשות למען תחיון ורביתם, לא מה שרוצים לעשות. ואז הורים לארץ זבת חלב ודבש, אבל מתי היום הזה אשר לוקח המצווך לעשות את כל החוקים האלה? תעשו את כל החוקים, תעשו את כל המצוות, תשמרו אותם, אז תזכו למשיח חנוכה, ונקווה שזה החנוכה הזה שיהיה. אבל מה נעשה? ישראל הקשנים הם קשה, קשה לעזוב את דרך החיים שהיא כנגד התורה. אם כן, טבלה חשובה, מעניינת ביותר, משמעותית, פעם אחת בתורה, משיח חנוכה. ועם הגבלה מעניינת, והמיקום, מנורת המאור, זה נקודה מאוד חשובה, מיקום, שהוא מתאים, מתאים גם הנגע, צרת ממרת, נו, לצערנו, הקורונה עדיין עובדת. אם כן, ניתן השם וסוף סוף באמת נבין שהתורה היא הבלופרינט של הבריאה, ורק קיומה היא שתביא לנו את הגאולה השלמה, במהרה בימינו, אמן.